אנחנו לפעמים ולעיתים שוכחים שמעבר לעוטף, יש עוטף את העוטף, שזה ערים כמו נתיבות, אשקלון, אופקים, אשדוד. ישבו פה ראשי ערים בוועדות אחרות, נתנו מכות על השולחן ואמרו, הציבור שלנו סובל מאוד, אנחנו לא מודעים למה שקורה היום בערים. אני יכולה לתת דוגמה? שהייתי בים המלח וביקרתי שם ופגשתי אה, אה, מפונים ואחת מהם ניגשה אליי, היא לא ידעה בכלל מה, מי אני מה אני, אבל היא אמרה לי, אני לא רוצה שישלחו אותי למרכז חוסן, להיות. אני רוצה פסיכיאטר. חזרה על זה עכשיו, שנים נלחמנו על זה שאנשים יגידו שהם צריכים טיפול. פה היא גם יודעת מה היא רוצה. זאת אומרת שכנראה היא עברה טיפול או שניים וזה לא מסייע, והמצב הוא הרבה יותר חמור מזה. היינו באילת, גם אצל המפונים, הייתה שם דרישה לפסיכיאטר ילדים. עכשיו תבינו, אנחנו כנראה הגענו לקצה. אני תמיד, אני חסידת המניעה. אני תמיד אומרת, תכניסו פסיכולוגים, תכניסו תומכים, תכניסו זה, שלא נגיע למצב של הפסיכיאטר. כי להגיע למצב של הפסיכיאטר, זו הבעיה. שלא זה, זה... אליקו. זה פשוט, אנחנו הגענו לקטסטרופה. נשמה, יש לשעות אליקו הרבה יותר מכל אדם אחר. אז אני יודעת על מה אני מדברת. ואני מאוד אוהבת אותו. חשבתי שאני... ואני מאוד אוהבת אותו. מאוד. אני הפרויקטור של אליקו. עכשיו, אני יכולה להגיד לכם מניסיון... אני יכולה להגיד לכם שאנחנו לא מקדישים מספיק, למרות שזימנו דיון קרין, נכון? לגבי החבר'ה מרעים, מהמסיבה. חברים, היה לי יועץ מדהים, מקסים, נהדר. אדיר. החברים שלו נהרגו שם, הוא עצמו לא יוצא מהמצב. הוא עזב את המשרה, ניסינו לעשות את זה במשרה אחרת, ניסיתי לדבר איתו, ניסיתי להשאיר אותו, אמרתי לו, אל תעשה כלום, רק תבוא ותשב כדי לא להיות בבית. הוא יושב בבית. וזה חבר שלהם. שתבין, הוא היה אמור להיות שם במסיבה. למה אני אומרת את זה? יש אנשים שקופים, שאנחנו לא רואים אותם, אנחנו לא יודעים איפה הם. ואנחנו חייבים לשנות.